148 אלף חיילים כבר יותר, ללא דמי חבר וללא כוכביות, בחינם. יותר מסעדות, יותר אופנה, יותר נופשים, יותר ספורט, יותר פנאי, יותר סלולר, גם תעסוקה ואפילו לימודים. מועדון יותר, מועדון ההטבות לחיילי החובה של האגודה למען החייל, איתכם מהגיוס ועד השחרור. באמצעות כרטיס האשראי של יותר, מעניק לכם המועדון בכל יום הטבות, הנחות ומבצעים במאות בתי עסק בישראל. מתגייסים? בכל שנה המועדון יותר של האגודה למען החייל מפיק עבורכם את פסטיבל יותר, אירוע המתגייסים הגדול עם מיטב אומני ישראל במופעות חיות, מגוון אטרקציות ושלל פרסים. גם בבקום, מועדון יותר של האגודה למען החייל מעניק לכם חבילת שי גדולה ומפנקת. משתחררים? מועדון יותר ויורם מביאים עליכם את יריד הלימודים למשתחררים אונליין ופורס בפניכם יחד עם All Jobs מקומות עבודה בכל התחומים. מועדון יותר וחברת פלאפון, הרשת הנבחרת על ידי האגודה למען החייל, מביאים עליכם את המסלול הסלולרי המשתלם ביותר במדינה. כן, גם בבנק שלך תוכל להזמין את כרטיס האשראי יותר ללא דמי חבר ולהתחיל להרוויח הרבה יותר. רוצים לדעת ולהרוויח עוד יותר? עקבו אחרינו בפייסבוק או היכנסו לאתר יותר.co.il, כי לחיילים מגיע הרבה יותר.